אם מותו של אלכסנדר נפתח באופן רשמי העידן ההלניסטי או התקופה ההלניסטית. המאפיין המרכזי ממעוף הציפור של התקופה ההלניסטית היא מעבר ברור של מרכז הכוח, מרכז הכובד מערבה. אם עד עתה המקום המרכזי הכבד ביותר בשילוב של עוצמה פוליטית צבאית מחד ותרבות מאידך היה במסופוטמיה, בין אם בבבל בין אם באשור, ואפילו מזרחה יותר כאשר המעצמות האיראניות מתגברות על המרכזים המסופוטמיים הקדומים, הרי שעתה המרכז גלש מערב המלך שמשתלט על כל האימפריה הפרסית מגיע מאירופה? התרבות שהוא מביא איתו, השפה, אפילו האלף-בית המסוים, הם מערביים. ועוד מה שנולד לנו כרגע, בעקבות ההצלחה הכבירה הזאת של אלכסנדר, הוא מיתוס המזרחיות הרכרוכית נשית, לעומת המערביות הגברית והחזקה. המיתוס הזה ממשיך ללוות אותנו במידה מסוימת עד עצם היום הזה, והוא בא לעולם מתוך הכיבושים של אלכסנדר. בזירה התרבותית, הארמית והאלף בית שלה מפנות מקום ליוונית ולאלף בית שלה, והיוונית הופכת להיות השפה המרכזית גם בשלטון, אבל הרבה מעבר לו, למשך כאלף שנה. בכל המזרח למעשה עד עליית השפה הערבית שתחליף אותה. תרבות יוון שעוברת תהליכים של התבשלות והבשלה עוד מן המאה השמינית לפני הספירה ומתפרצת ומגיעה לתחייה כבירה במאה החמישית לפני הספירה הופכת עכשיו בעולם שאחרי אלכסנדר, בעולם ההלניסטי, לאבן יסוד של תרבות המערב. למעשה, ההישג הגדול הזה שמתגלגל לאורך חצי אלף מן המאה השמינית ועד המאה הרמאות הרביעית שלישית לפני הספירה, ביססו את מעמדה של התרבות היוונית כחלק בלתי נפרד מתרבות המערב, חלק מרכזי עד... עצם היום הזה. והמהלך הזה, המהפכה הזאת, מתבצעת בתהליך שביוונית נקרא הלניסמוס. בעברית, התייבנות. ראינו כיצד האימפריות המספוטמיות הגלו אוכלוסיות שלמות כאמצעי שליטה. ראינו כיצד הפרסים הרשו לפחות לחלק מן האוכלוסיות הללו לחזור הביתה כאמצעי לעורר רצון טוב. האימפריות ההלניסטיות לא מגלות, הן מעודדות או פותחות אפשרויות להגירה מרצון. הן לא כופות תרבות, הן מייבנות בנועם, באמצעות כוח כבידה תרבותי. הרי בסופו של דבר, מי לא רוצה להיות יווני? אחד מהכלים המרכזיים ששימשו את המלכים השונים שיחדיו הרכיבו את העולם ההלניסטי ומשלו בו, אחד מהכלים הללו היה ייסוד ערים יווניות פולייס בכל מקום. למעשה הנוהל הזה של ייסוד עוד ועוד ערים יווניות, עוד ועוד פוליס, וההפצת דרכן של יוון, התרגיל הזה מוכר לנו כבר מאה השמינית לפני הספירה, והוא למעשה ממשיך במידה זו או אחרת לאורך כל התקופה. אבל אם הוא נבלם, בואכה המלחמות הפרסיות וירד מאוד בעוצמתו, הרי שבעקבות אלכסנדר הוא כבר תוך כדי ימיו של אלכסנדר. הוא מקבל פריחה אדירה, דחייה כבירה, ושוב ערים יווניות מתחילות להתנקד על פני כל השטח. עיר אחת כזו שנמצאת בקצה העולם ממש, על גבול המערב המזרחי ביותר, מחוץ, קצת מחוץ לאפגניסטן של ימינו, עיר שנקראת אי חנום, למעשה זהו שם של האתר בו נמצאו שרידיה, גילה אותם המלך האחרון של אפגניסטן שיצא לרכב לצוד יום אחד, ופתאום גילה עיר יוונית עתיקה. בעיר הזו נמצאה כתובת של אדם בשם קליארחוס, אולי יש לזה אותו עם קליארחוס מסולוי, תלמידו של אריסטו. והכתובת הזו היא טקסט קצר. שהביא איתו כלי ארכוס מדלפי, מן המנבאה של האל אפולון, ממקור החוכמה המרכזי של תרבות יוון, לפחות אחד מהמרכזיים. והרי אלה הדברים. בהיותך ילד, היה מנומס. כאיש צעיר, משול ברוחך. בגיל העמידה, היה צודק. לעת זקנה, תן עצה טובה. כשמגיע הזמן למות, היה ללא חרטה. אם תרצו, הרי זו עצה לכל האימפריות שלנו. כך או כך, הריבוי של ערי מדינה יווניות, של פולייס, מתחת לשכבת המלוכה, נותנות לנו סוג חדש של אימפריה. ערי המדינה היווניות הללו בעולם ההלניסטי לא נהנות מאותן חירויות מהן נהנו ערי המדינה היווניות העתיקות. עיר מדינה תחת מלך הלניסטי לא תצא למלחמה בעצמה. היא לא תנהל את מדיניות החוץ שלה בעצמה, והיא חייבת מיסים וחובות אחרים כלפי המלך. אבל מצד שני, עיר המדינה כן נהנית ממידה גדולה מאוד של אוטונומיה, של יכולת לארגן את החיים הפנימיים של הקהילה באופן עצמי, וחשוב מכל, בכל אחת מן הערים הללו יש אזרחים. כך, בעולם ההלניסטי יש לנו כבר שילוב, התפתחות של האימפריה. גם מלוכה אבסולוטיסטית, עם מבנה היררכי משפחתי מוגדר, אבל גם גוף גדול של אזרחים שנמצאים בשלטון המלוכה הזו. מבחינה גיאוגרפית, העולם ההלניסטי מביא למרחב שיש בו מכנה משותף מאוד גדול מעבר לכל פרופורציה בעבר. בקצה המזרח אנו נמצאים ממש בהודו. למעשה הקשרים עם הודו מתחילים כבר בתקופה המדית, בתקופה הפרסית, אם תאיינו בטכניקות בהן אחז הנביא יחזקאל כדי לקבל חלק גדול מן ההשראה הנבואית שלו, תוכלו לדמיין אותו ממש בתור סאדו הודי. אבל בתקופה ההלניסטית, מאלכסנדר ואילך, למעשה עד השקיעה של הממלכה הסלאוקית שנראה בהמשך, הודו נמצאת על חלק מרצף גיאוגרפי-פוליטי-תרבותי שמחובר לא רק למרכזים באיראן או במסופוטמיה, אלא אפילו לעולם הים-תיכוני. המלך אשוקה מלך הודי מפורסם באמצע המאה השלישית לפני הספירה, מלך שאימץ את הדת הבודהיסטית והפך להיות צמחוני. וכמו כל מי שמומר לדת חדשה ולצמחונות, היה חייב לשכנע את כל מי שסביבו גם להצטרף אליו. הוא שולח כתובות ושולח, אפשר אולי אפילו לומר, מיסיונרים. כדי לשכנע עוד אנשים להצטרף אליו בדרך החיים החדשה ובדיאטה החדשה שלו, והוא מציב כתובות ברחבי ממלכתו וגם בספר שלה עם המערב, כתובות בארמית וביוונית. כלומר, הוא, מלך הודי, מפרסם את עצמו בצפון מערב הודו ובצפון מזרח איראן, גם בארמית וגם ביוונית. עובדה שיש... מי שקוראים וקוראות את השפות הללו שם. יותר מזה, הוא שולח שליחים אל המערב, ומשלחת דיפלומטית מהודו מגיעה לעיר אלכסנדריה במצרים. במקביל, בצפון הודו ובאזורי אפגניסטן-פקיסטן של ימינו, מה שנקרא בקטריה, בעת העתיקה, יש ממלכות. ובראשן מלכים יווניים, המטבעות שלהם הגיעו עד ימינו ונראים כמטבעות יווניים לכל דבר. מערבה משם משתררת הממלכה הסלוקית. האיש שהקים אותה, סלוקוס, היה קצין בכיר למדי בצבאו של אלכסנדר, ממש לפני שאלכסנדר הלך לעולמו. אבל לא מספיק בכיר כדי לקבל לעצמו נתח, או אזור סטרפיה, החשדר פנות, לעצמו, לאחר מות המלך. אבל במאבק האדירים, כל בכל, שפרץ לאחר מותו של אלכסנדר, מה שנקרא במחקר מלחמות הדיאדוכים, או מלחמות היורשים, חמישים שנה שתחילתן עשרות מצביעים יוונים, כל אחד עם צבא משלו וטריטוריה משלו, שיוצרים בריתות וקואליציות ונלחמים אלה באלה, והולכים ומדללים עם הזמן, וכמו בטורניר ספורט, מגיעות בסוף מספר מצומצם של קבוצות אל השלב המכריע. ככל שהתהליך הזה מתקדם, הוא הולך והופך להיות חשוב יותר, וסופו של דבר שהוא משתלט על האזור הגדול ביותר מבין כל יורשיו של אלכסנדר. כל איראן, כל מסופוטמיה, כל צפון סוריה וכמעט כל אסיה הקטנה. בשיאה, הממלכה הסילאוקית דומה מאוד לממלכה הפרסית. כבר במאה השלישית, זאת אומרת לא הרבה זמן אחרי שהממלכה הזאת נוסדת. מתחיל לחץ שוב של עמים איראניים שעד סוף המאה הזו דוחק את הסלאוקים באמצע, בסופו של דבר, אל אמצע המרחק, אל הסהר הפורה. עיראק, סוריה וגם חלקים מאנטוליה. מי שהולך ומתבסס באיראן בשלב הזה זוהי הממלכה הפרטית. הפרטים הם שוב עם צפון. איראני, שוב הדומיננטיות באיראן עוברת לצפון הארץ הזו, והמעצמה האיראנית הפרטית תמשיך ותתקיים עד המאה השלישית לספירה, ואז תירש את מקומה מעצמה איראנית נוספת. למעשה, מהמאה השלישית לפני הספירה ועד סוף השיעור שלנו, זמן של כאלף שנה, יש אימפריה איראנית שמגדירה את הגבול המזרחי של המערב, ובעצם, מעצם היותה מזרחית, דוחקת את המערב, מערבה. עוד מערבה, וגם קצת צפונה, אנו נגיע שוב למקדון וליוון. הימים הגדולים של ערי המדינה היווניות כבר מאחוריהן, אבל עדיין אתונה, ספרטה ואחרות הם כוחות שיש להתחשב בהם. אבל כמובן, הכוח הגדול בשטח הוא לא אחר מאשר ממלכת מקדון. ממלכת מקדון הקיזה נהרות של דם, והוציאה מתוכה גדודים וחטיבות של אנשים, ועדיין במאה השלישית לפני הספירה, ואפילו במאה השנייה לפני הספירה, היא מצליחה להתקיים כמעצמה. מעצמה, אבל כזאת שלא מצליחה להפוך לאימפריה. ודרומה מכאן נגיע שוב אל המרכז העתיק, החזק, בעל הזהות וההגדרה העצמית החזקות ביותר, מצרים. מצרים הפכה להיות נחלתו של תלמי, גם הוא אחד מקציניו הבכירים של אלכסנדר, שברגע שאלכסנדר מת, מזהה את ההזדמנות, מבין שאין טעם לנסות לרשת את אלכסנדר בכל ממלכתו, ובמקום זה עדיף להתבצר היטב בחלק ממנה, ועדיף חלק שיוכל לקיים ממלכה גדולה ועצמאית, והוא בוחר בתבונה רבה במצרים. מצרים, כפי שראינו, היא בשלב הזה מעצמה כבר שלושת אלפים שנה. אבל גם כפי שראינו, הגיאוגרפיה של מצרים, המיקום שלה במרחב, מצד אחד נותן לה עוצמה כבירה, אבל מצד שני בולם את ההתפתחות שלה. תחת המלכים דוברי היוונית, כולם נקראים תלמי, ולכן השושלת נקראת שושלת בית תלמי, או התלמים. תחת השלטון שלהם מגיעה מצרים לשיא ההתפשטות הגיאוגרפית שלה אי פעם. בדרום עד כוש, אזורים שנמצאים היום בצפון אתיופיה של ימינו, ההשפעה התלמית אה, משתררת בחלקים נרחבים של סודן של ימינו. במערב היא מגיעה עד קירנה, העיר היוונית בלוב, שנוסדה במאה השביעית לפני הספירה. בצפון, התלמים משתלטים על האי קפריסין ועל נקודות, מאחזים כאלו ואחרים לאורך חופי אסיה הקטנה, כלומר לאורך החוף הטורקי, ובצפון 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 מזרח, הלבנת, סיני, ארץ ישראל ואפילו לבנון. כל אלה מהווים חלק מהממלכה התלמית המצרית בשיאה, אבל כאמור הדחף הזה, ההתפשטות, הדחף האימפריאליסטי, הכורח לצמוח, מצליח להביא את מצרים רק קצת מעבר לשיא שלה בימי הממלכה החדשה. תחום אחד שבו המלכים התלמים כן עושים צעד גדול וחשוב מעבר לפרעונים של ימי קדם הוא ביסוד העיר אלכסנדריה. למעשה באופן רשמי ייסד את העיר אלכסנדר עוד בחייו כאשר היה במצרים, אבל התנופה הגדולה באמת, הפיתוח הכביר שלה, מגיעה רק עם תלמי הראשון ועם בניו. הם מבצרים את העיר, מושכים אליה אוכלוסייה, הן מיוון, הן ממצרים, גם דוברי יוונית וגם מצרים, והופכים אותה לעיר החשובה ביותר בים התיכון, ודאי במאות השלישית והשנייה לפני הספירה, ולאחד ממרכזי התרבות והכלכלה של התרבות המערבית בכלל, עד לסוף העת העתיקה. הדרך המרכזית לעשות זאת, מעבר לכך שהעבירו את מרכז השלטון לשם ואת ארמונותיהם לשם, הייתה להפוך את העיר אלכסנדריה למעצמה תרבותית. למעשה, המלכים לבית תלמי הם הדוגמה המובהקת ביותר להשקעה אימפריאליסטית בתרבות. מוכרת לנו עד היום הספרייה הגדולה של אלכסנדריה. מלכי בית תלמי השקיעו הון אדיר בקיבוץ של כמה שיותר ספרים למקום אחד. מתוך מחשבה והבנה שבאותו מקום שבו נמצאים כל הספרים הללו, שם ירצו להימצא גם מלומדים. והמלומדים יביאו איתם רעיונות מרעיונות שונים, בין אם בתחום ההגות, בין אם בתחום המדע. הם יוכלו להמציא המצאות, וכל הרעיונות הללו מצד אחד יפורו. את המדינה המצרית, ומצד שני ימשיכו להיות אבן שואבת תרבותית. זאת אומרת, עוד ועוד אנשים טובים ומוכשרים ירצו להגיע לאלכסנדריה, יהגרו למצרים, בזכות הפריחה התרבותית האדירה הזו. ההשקעה התלמית בתרבות הפכה להיות מושא לחיקוי עד מהרה באזורים אחרים של העולם ההלניסטי, והמסורת הזאת תמשיך למעשה גם ברומא. ניתן לומר שהמוסד של ספרייה ציבורית, מקום שלא פתוח רק לממסד השלטוני, אלא בעצם מזמין משכילים מכל רחבי העולם להגיע ולהשכיל ולתרום, הרעיון הזה, אפשר לומר, נולד. באלכסנדריה. מעבר לזה, מצרים לא רק מייבאת, היא גם מייצאת. כמובן, כפי שראינו ועדיין, מצרים מייצאת החוצה המון המון תבואה. אלכסנדריה עם הנמל המתקדם שלה, היא כמובן נקודת מפתח בתהליך הזה, הרי אי אפשר לייצא כמויות אדירות באמת ללא נמל ראוי. מבחינה מסוימת, ההישג הזה, החיבור של מצרים לים, גם הוא תקדים תלמי. אבל מעבר ליצוא החומרי הזה של תבואה, מעבר ליכולת לשלוח חיילים אל מעבר לים ולכבוש איזשהו אי יווני או איזושהי עיר באסיה הקטנה, מצרים מייצאת החוצה גם תרבות. היא מייצאת החוצה תרבות שהיא מזיקה. של התרבות המצרית עתיקת היומין, בעלת הכוח הסמלי העצום כל כך, יחד עם המחשבה וההגות היוונית המתקדמת ביותר. אנחנו נראה, בייחוד בהרצאה הבאה, במערכה האחרונה, כיצד יסודות מצריים הופכים להיות עמוד תווך של המוצר המוגמר של תרבות המערב. תחום אחר, שבו התלמים לא פיתחו במיוחד, אלא נהפוכו, הזדהו עם המסורות המצריות, עתיקות היומין, הוא התחום של תפיסת השליט, זהות השליט. כמו במצרים העתיקה, לכל אורך הדרך גם התלמים הופכים להיות פרעונים, ולפיכך אלים בחייהם, ולאחר מותם. יש לנו מקדשים אין ספור וכתות כהנים וכהנות אין ספור למלכי מצרים. ולא רק למלכי מצרים, גם למלאכות מצרים. שהרי כמו במצרים העתיקה ממש, גם המלאכים התלמיים נישאים לאחיותיהם. נישואים אנדוגמיים בבית המלוכה הם נוהל רגיל לחלוטין במצרים התלמית. מבחינת פולחן השליט, המרכז בעולם ההלניסטי הוא כמובן במצרים, אבל זהו אינו המקום היחיד. כבר בשלב שבו הדיאדוכים, היורשים של אלכסנדר, נלחמו אלה באלה בדור הראשון, הם הפכו את עצמם לאלים עוד לפני שהעזו לקרוא לעצמם מלכים, גם כאשר יראת המלוכה של אלכסנדר עדיין עליהם, כבר התחילו לקדם ולקבל כיבודים כמו אלה של האלים. בממלכה הסלוקית, התהליך הזה של העלהה, המרכזיות של פולחן השליט, הייתה איטית יותר מאשר במצרים. במהלך המאה השלישית הסילוקים עדיין מהוססים, אבל עם תחילת המאה השנייה נופל הפור, והמלך הסילוקי אנטיוכוס השלישי, שקרא לעצמו הגדול, כי גם הוא הגיע עד להודו במסע המלחמה, מכריז על פולחן אישיות לו לא, ולרעייתו, לאודיקי. כל המקומות ברחבי הממלכה שלו צריכים לסגוד למלך ולמלכתו כאלים, והרי לנו דוגמה כיצד פולחן שליט יכול לנסות לפחות להעניק עמוד שדרה אידיאולוגי לממלכה שבצידה האחד מגיעה להודו ובצידה השני מגיעה לים התיכון. בארץ האם היוונית ובמקדון פולחן השליט היה נהוג הרבה פחות, הוא היה מתון יותר, ו... שם המלכים היו עדיין בעיקר בני אדם. מתוך המתח הזה, בין שליטים שהם אלים ממש, החל באלכסנדר, עבור דרך התלמים, וסלאוקים ואחרים, כל אלה מצד אחד, ומצד שני מלכים שהם מלכים גדולים וחשובים, אבל בכל זאת רק בשר ודם, נולדה פרשנות פילוסופית. של אדם בשם אהוהמרוס. אהוהמרוס, איש בן המאה השלישית, הגה את הרעיון: אם מול עיניו אנשים הופכים להיות אלים, הרי כנראה שגם האלים הקדמונים היו פעם אנשים. כלומר, זהוס והרה, דיוניסוס ודמטר, כל אלה היו אנשים שהיטיבו עם בני תקופתם באיזשהו אופן, ולפיכך זכו לכבוד אלים לאחר מותם. אם כך קרה לאלכסנדר הגדול, מדוע לא לזהוס עצמו? אחד מן המאפיינים הבולטים של התקופה ההלניסטית, בין אם נלך בעקבותיו של אלכסנדר ההופך לאל בחייו, ובין אם נסתכל על העולם דרך עיניו של אהוהמרוס, שמעביר את הכל רציונליזציה, כך או כך, התקופה ההלניסטית היא עידן שבו הגבול בין האלוהי לבין האנושי מיטשטש מאוד. מבחינה פוליטית וצבאית, העולם ההלניסטי מחולק לשלוש אימפריות גדולות או שלוש מעצמות גדולות, מצרים התלמית, הממלכה הסלאוקית באסיה והממלכה המקדונית בצפון יוון. ואלו מגובות במדינות מדרג שני, בין אם ממלכות הלניסטיות קטנות יותר ובין אם ערי יוון הוותיקות. המאזן הזה, שלוש מעצמות ועוד מגוון של מדינות קטנות יותר, שומר על עצמו ולמעשה מונע הסתררות של אחד מן הכוחות הללו על כל השאר. אחד מן המאפיינים הבולטים של התקופה הזו, גם מבחינה חזותית וגם מבחינה מעשית, הוא פילי המלחמה. את פילי המלחמה פגש אלכסנדר בפעם הראשונה כאשר התעמת עם הצבאות הפרסיים ואז הגיע להודו, ומאז הפילים עשו רושם כביר על השליטים ההלניסטים. כל מלך הלניסטי רצה לעצמו כמה פילי מלחמה. רצוי אפילו. כמה עשרות או כמה מאות, אלא שפילי מלחמה הם בעיה גדולה. קודם כל, הפילים מרגישים בבית, בהודו או באפריקה, הרבה פחות במזרח התיכון או בטורקיה. דבר שני, עלה הון גדול להחזיק אותם. ודבר שלישי, בשדה הקרב ממש, כמעט חצי מהמקרים, הראה שפילי המלחמה הסבו נזק יותר מאשר תועלת. כלומר, לא פעם קרה שהאויב הצליח להכניס את פילי המלחמה לפניקה ולגרום להם להסתער על הצבא שלהם. ובמידה מסוימת הפילים הללו הם סוג של משל לעולם ההלניסטי. עולם שהתחבר עם המזרח, היה בקשר עם... הודו לא ידע בדיוק כיצד לעכל את העושר, את המרחבים האדירים, וקיבל כמה הימורים שהפילו אותו בסופו של דבר.